יוגה טובה לבני אדם, אבל גם כלבים צריכים ללמוד להניע חלקים בגוף שלהם. איך אנחנו יכולים בבית ללמד את הכלב מודעות לחלקים בגוף שלהם? בואו נדבר על תרגיל שאני קורא לו יוגה. כדאי לעטוף את הספר בניין הנצמד, זה שומר על הספר, זה מונע מהספר להחליק על הרצפה, וזה נותן לכלב מקום שהרגליים שלו לא יחליקו. האביזר נמצא בינינו לבין הכלב, אנחנו תמיד נעשה את זה בקו ישר. אנחנו מתחילים לזוז קדימה, טוב מאוד, מצוין אתה עושה את זה. עכשיו אני רוצה שהוא ירים את הרגליים הקדמיות, מושך אותו קצת. ברגליים קדמיות אני מחכה. נותן לו כאן, אני אומר לו זה מצוין, עכשיו אני מתקדם עוד קצת. הוא מגיע לאחוריות, אני ממשיך לחזק את הכלב. טוב מאוד. תזכרו שצריכה להיות הדרגה, הכלב צריך לקבל ביטחון לעלות על משהו, בטח על קרית כזו, או לעלות על ספר. מאוד מעייף אותם. וגורם לכלב לפתח את הגמישות שלו. ניתן וכיף לעשות את זה בבית, גורם לעייפות לכלב וגם לנו. שיהיה לכם בהצלחה, שיהיה רגוע, יוגה.